כשהייתי בן 10 שיקרתי לחבר, סיפרתי לו שאני נוסע לאמריקה בחופש. כשחזרנו ללמוד המורה שאלה איך היה, ואז כבר שיקרתי לכל הכיתה. חברה שלי הלכה לשחק, השקר הזה. בדיסנילנד יש קטר ענק שעובר לך בין הרגליים, ובובות בשלושה מימדים עושות אהבה בשמיים. לפעמים אני יוצא לדעתי אני מאבד את הקשר לעובר, לפעמים אני לא יכול יותר בלעדיי השקר הזה. Yeah.